שלום חברים, אנחנו בפרק חדש של EHS מיינקראפט TVIL. אז כן, יואב איתנו בסרטון, אני עם קקר, הוא גם מצלם. יואב, בוא ספר לנו מאיזה ערוץ אתה. לא נורא. אז כאו מיטו קריפרס. אז כן, כמו שאתם רואים חברים, אני עם סקין של אדמירל סליים. אני אתן קרדיט לסקין לחבר שלי נועם ליאון, עם הערוץ נועם ליאון. גם חברים, אם לא שמתם לב, יש לי שם חדש. אני הוא אומגה סליים, נכון יואב? אז בוא לפרשו פליי. אל הפרשו פלט, אני בא. דגדן, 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 דגדן. כנס! ייי. איפה אתה? אבל כן, חברים, אנחנו משחקים גרסת הפרויים, או יאה. סקייפ סימן שאלה. נו, סימן שאלה. כן, אתה יודע, לפעמים צופים לא אוהבים שאתה מדבר, אז אני מתרגם. ביי ביי, חבר. זה בסדר לגמרי. טוב, יאללה, בוא נלך להשיג סתם בא לי, יש לי חשק כזה. בונה, לאן ללכת? אוקיי, צופים, לאן אני אלך? אוקיי, אני אלך לנו בזה. אוה, מתה. טוב, כמו שאתם רואים, אני במצב... אני קצת במצב בי, שאין לי אנדר פרוש. צופים, סליחה שאתם רואים שאני בונה, אני פשוט במצב ביש. באמת. תודה. I have no bow. לא! קדמת. טוב, כן, אני, כן. אני אוהבת הקודמת כמו שאילה עושה. מה זה ארץ כנס? חכה לי. כנס! כאילו חיכית לי, הרבת לי. הרבת לי שם. תקשיב, משני הצדדים שלי יש לי סנטה קלאוס. הפורמט, כל כזה מתקדם שזה פורמט, כן, לא נורא, לא. טוב חברים, אני נאלץ לומר שאני הולך למות במשחק הקרוב. כאילו, יש לי הגנה גרועה ודברים מאוד מאוד גרועים, אלא כן אני אצליח להרוג סנטה קלאוס ואז אני אהיה בסדר. כי אתם יודעים, סנטה קלאוס מביא דברים שמחים לקראת החג. נכון, אבל את יודעת... יש לך מזל שזה לא אני, כי גם אני השתגעתי לסנטה קלאוס. טוב, אני אלך אליו. שיט. ייי, ניצלתי חברים. תקשיב, הסנטה קלאוס היה אופי שיט. ואז... שיט, שט, איזה לאגים. מה, אתה הרגת אותי?
למה? טוב, חברים, זה לכבוד הקריסמס, קבלו את קריפר הקריסמס, או יאה. אני מראה להם את קריפר הקריסמס. חברים, בואו תראו את סנטה קלאוס המקורי. או יאה. טוב. חברים, בינתיים שיואב מת שם בסטייל, אנחנו הולך לעשות קצת פארקור. או יאה. תודה. לא, אני לא יודע. חברים, אני אזכיר ואומר שאני מאוד מקווה שעכשיו שיש לי תוכנת צילום טובה, יהיו לי הרבה סרטונים. שום דבר, מישהו אמר משהו ברקע, לא שמעתי כלום. בוא לפורטל, בא לי פורטל. כן. כנס! ייי, נכנסתי. שיט. באיזה מפה אתה? ייי. לא רוצה. לא רוצה, אין לי כוח. לא רציתי, הרווחתי, התכוונת. וואו. וואו, קדימה, בוא נהרוג קצת. נו! לא! לא רציתי להרוג נובים! לא, דמת, דמת, דמת. נאופ, נאופ. נאופ, נאופ. טוב חברים, אז סרטונים הבאים אני יהיו ב-iPixel, MyPlex ועוד כל מיני שרתים שאני לא זוכר את שמם ואולי אני בכלל לא אעשה בהם. כן, אז אז אני חושב שזה יהיה כרגע בוא לפורטל. לא נורא, בוא סאב לייק, אתם אוהבים אותי. איפה אתה? כנס, אימאלה. כן, כמו שאתם רואים, יואב לידי, סימן למוות. אוקיי, כמו שאתם רואים, אני הולך עכשיו להרוג איזה נוביק. כאילו, הוא לא נוב, אני אתן לו קרדיט, הוא למעשה מאוד השתפר, פשוט אני הולך להרוג אותו. מה שתגיד אח שלי, מה שתגיד. שתוק, אתה התחלת לפניי. אך, די, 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 יואב, די, די, הומו קטן. טוב, אז כן, חברים, אני חושב שזה היה הכל עד עכשיו, כמו שאמרתי, אני אשים גם את הערוץ שיואב בדיסקריפשן. יהיו עוד סרטונים רבים, אני מקווה, עם התוכנה החדשה, אז יאללה ביי! יואב, תגיד להם ביי, תהיה מנומס. ביי, חברים.